Shema, O Israel, Hashem, Eloheinu, Hashem, Echad. Vahafta et Ein Sof, Elochecha, ובכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודך. וחיו הדברים האלה, אשר אנוכי מצווך. היום על לבבך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם. ושבתך בביתך, ולכתך בדרך, ובשכבך ובקומך. וקשרתם לאות על ידיך, וחיו לתותפות בין עיניך. וכתבתם על מזוזות ביתך ובישריך.